בוקר טוב לכולם. אתם לא מבינים מה קורה פה בחברון. חיילי צהל נמצאים פה באחת העמדות, תכף תראו אותם. יש פה אפילו אחלה מוזיקה ברקע, ואז מגיעים לפעילי הארגון טיף בשביל להפריע להם בעבודה שלהם ולהציק להם. למי שלא מכיר, הארגון הזה טיף פועל בחברון משך 20 שנה כבר וגורם נזק ליישוב היהודי ולחיילי צהל. בשנים האחרונות האנשים האלה שאתם רואים כאן תקפו את חיילי צהל, היועץ המשפטי שלהם הרביץ לילד יהודי בן 10, הם השתתפו בסיורים שבועים שתיקה, ניקבו צמיגים של רכב יהודי וטענו שאין ליהודים זכות להיות בחברון. תפסנו אותם עכשיו בסיור שהם עורכים, ובו הם כנראה ישמיצו את חיילי צהל ואת היהודים בחברון. בסוף החודש יש לישראל הזדמנות לשלוח את פעילי טיף הביתה, ואם אתם רוצים לעזור, שתפו את הסרטון, חתמו על העצומה ויחד נעיף את הארגון הזר הזה מישראל ומחברון.